של התקיעות שופר. תקיעות שופר יש לנו קודם כל עניין של השופר איך הוא צריך להיראות. בשופן ערוך מובא בשם הרמה, הרמה בשם הרוקח, השם עלה רואים בתורה שהשופר צריך להיות עם, עם הפייה שלו כלפי מעלה. הפייה הרחבה צריכה לעלות כלפי מעלה, השם עלה רואים בתורה. אבל זה עניין מסוים, אבל לפי רבנו ארי עיקר העניין שהשופר מסתלסל ויורד לתוך הזקן. ולכן הרב מוצפי אומר שאפילו עדיף להפוך את השופר הפוך והפייה שלו תהיה כלפי מטה, העיקר שזה ירד למטה כלפי השופר. כן? זה היותר נכון. השופר האמיתי, הבלדי כמו שקוראים לזה בזה, לא מעובד. שופר אמיתי לא מעובד, הוא מסתלסל תמיד כלפי מטה. ככה זה הטבע שלו. כל שופר הולך ויורד כלפי מטה. כל מה שאתה רואה שופר ארוך כזה זה עיבוד. זה לא אמיתי. אז סתם הם עשו לנו דברים לא טובים. הטעם, השופר אמור לרדת כלפי מטה. כל העניין שלו זה למתק את הדינים. כן, עד כדי כך. עדיף לתקוע הפוך מאשר לתקוע ישר כדי שזה יהיה כלפי מטה. אף אחד לא ידע, וזה הרי שאר הכוונות, בעריכות. שכל העניין, דרוש זין, שכל העניין של השופר זה לקחת את הדינים שנמצאים בפתי הראש בשתי הצדדים של הפאות שירדו כלפי הזקן. וזה נעשה על ידי השופר שהוא מסתלסל כלפי הזקן. הוא מעריך בזה הרבה רבנו ארי, שזה כל הסוד של השופר. אז מה שייך לעשות אחרת? מה שהרוקח אומר על האלוהים בתורה, שעלה כלפי מעלה, זה רוקח. אבל יש לנו רבנו ארי, רבנו ארי הרבה יותר טוב. אם אתה מצליח שתיהם ביחד, זה הכי טוב. שזה גם מסתלסל כלפי מטה, וגם למטה הסתיים הפייה שלו כלפי מעלה, זה הכי טוב. אבל באופן שלא, אז לא. יש עוד אפשרות לקחת את השופר ולהוריד קצת את הראש, ואז זה יורד כלפי מטה. אבל זה תקוי בתוקע, כן. אפשרי. איך? אז נכון, אבל עוד דבר אומר רבנו ארי, שהפייה הרחבה תהיה למטה מהפה הצר שבפה. הפה שמין המצר קראתי יען אני במרחביה. אומר הפה שנמצא, הצר שנמצא בתוך הפה, הפה הרחב צריך להיות יותר נמוך ממנו. הפה הרחב שממנו יוצא הכל צריך להיות יותר נמוך מהפה. בקיצור, זה יותר אותו דבר. אז מספיק ככה. אז זה גם יורד כלפי הזקן. אם אתה עושה ככה קצת, אז יורד כלפי הזקן. יש חזנים שמתקשים עם זה, כאילו שהוא צריך שחרר שהכל יצא לו, האוויר הזה קצת, כשאתה מוריד את הראש זה קצת מפריע. אבל קצת מומחים כבר מצליחים לעשות את זה. הכל לא יהיה כמו שזה למעלה. נכון. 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 אין דבר. אין דבר. הסוד של השופר זה העיקר. בסדר? עכשיו, בתקיעת שופר, יש לנו שאלה אם כדאי לעמוד בברכה או לא כדאי לעמוד בברכה. בן איש חי אומר לא לעמוד בברכה. מנהג בגדד שלא עומדים בברכה. והוא סותר את עצמו לכאורה למה שהוא כותב בהלכות מגילה, שמנהגם לעמוד בברכה של מקרא מגילה. אז למה מקרא מגילה עומדים, ולמה שופר שמצוותו בעמידה, מעלתו יותר חשובה בעמידה, שם לא עומדים בברכה? מה קורה איתם? קשה ליישב את זה. מאוד קשה ליישב מה קורה עם מנהג בגדד. למה בשופר הם בברכה הם יושבים, ולמה בברכה של מגילה הם עומדים? זאת אומרת, כאן יש לנו שאלה גדולה בנוגע לברכת המצוות באופן כללי. האם ברכת המצוות צריך לעמוד או לא? אז זה מחלוקת מאוד גדולה. אשכנזים מחמירים, ספרדים יותר מקלים. הראיה הגדולה שלנו, שאנחנו יושבים בברכת התפילין, אבל הבן איש חי אומר שאין ראיה מהאריז"ל ממש. כי אף פי שרבנו ארי אמר להניח תפילין בישיבה, אבל יכול להיות שאת הברכה הוא עשה בעמידה. אין לי ראיה שהוא עשה ברכה בישיבה. אבל אנחנו כן יושבים בברכה. לא, לא. מה? לא חושב, לא יודע. זה אריז"ל, זה אריז"ל, לשבת ולעמוד זה ארי. כן? עכשיו, אז הברכה, מה השאלה? ככה, יש לנו משנה, ערום לא יתרום. למה ערום אסור לו לתרום? כולו יכול לברך. נכון? בגלל שהוא ערום, ליבו רואה את הערווה, ואז הוא לא יכול לברך.
אבל אם תרם תרומתו תרומה בלי ברכה, הוא עשה איסור קטן שהוא עשה מצווה בלי ברכה, תרם תרומתו תרומה. אבל האישה יושבה היבט וקוצה לחלתה, נכון? אז אצל אישה יתירו. למה? כי יש כיסוי. אז מי שאל את השאלה איך היא יושבת בברכה של המצוות, מכאן ראיה שברכת המצוות מותר לשבת. בסדר? כללי, מהעדים של אישה לומדים שמותר לשבת בברכת המצוות. בסדר? מה? רגיל, תרומות ומעשרות. תרומות ומעשרות, הלכות תרומות ומעשרות זה. תרומה, הלכות תרומה. זה משנה בתרומה. זאת אומרת שלהפריש תרומות ומעשרות זה ברכת המצוות. צריך לעמוד או לא? אתה רואה משם שלא צריך לעמוד. ממה שיתירו לאישה להפריש חלה, אז באופן של ישיבה, משמע מפורש, שאין דין לעמוד. אם היה דין לעמוד, היה אסור מצד זה שצריך לעמוד. זה ראיה חזקה. בכולי עלמא מודים שלעניין ברכת המצוות שיש בהם הנאה, כמו אכילת מצה, לכולי עלמא בישיבה. בסדר? כן, במחלוקת, הכל באותו מחלוקת. האם צריך בישיבה או לא, זה מחלוקת. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז כפי שחזון לוודא גם מביא שהמנהג לשבת בברכה של תקיעת שופר. באחרונה התחילו בכמה בתי כנסת וגם פה לשנות את זה ולהחמיר לעמוד בברכה. אין יישוב על זה, לא מצליח לשבת, אני לא מבין את זה, זה תמוה. למה המנהג שלהם פעם ככה, פעם ככה, לא מובן. זה הפסק גדול. הפסק גדול. אין אף פעם נהד, זה לוקח דקה, דקה וחצי עד שכולם יושבים. ואיפה הלך הפסק? בין הברכה לתקיעה. העמידה בישיבה זה לא הפסק, ואתה בין גם כל הבלגן הזה, התוקע מחכה עד ש... עד שכולם ישבו ומתחיל לתקוע, מה זה צריך להיות? למה מי יתיר את ההפסק הזה? אלה שמברכים בעמידה כמו אחינו אשכנזים, הם גם עומדים בתקיעות. מי שמברך בעמידה הוא גם עומד בתקיעות. מה שכתוב תקיעות מיושב פירושו שמותר לשבת, לא שחייבים לשבת. אף אחד לא מחייב לשבת בתקיעות. אלא מותר לשבת בתקיעות. אז ממילא אלה שאנחנו, זה הבעיה פה במנהגים, שאנחנו לוקחים חצי מנהג ומסתבכים. אנחנו, בעיקרון, אנחנו יושבים בברכה. באים אומרים לך, לא, בוא נחמיר, בוא נעמוד. אומר לך, אין לי בעיה, אתה רוצה לעמוד, אבל תעמוד גם בתקיעות. בזה שאתה עומד רק בברכה, ובתקיעות אתה יושב, מה עשית בשינוי מנהג שלך? אתה שינית חצי מנהג, החמרת, ולא עד הסוף. אם אתה רוצה, תהיה כמו אשכנזים, תעמוד לגמרי. התוניסאים וה... קורדים ואיך קוראים להם, שרעבים עומדים בתקיעות, בתקיעות. אז אם אתה רוצה לעמוד בתקיעות, אין לי בעיה, אז תעמוד בברכה, תעמוד בתקיעות. אבל כשאתה משנה לי מנהג ועומד לי רק בברכה, ופתאום בתקיעות אתה יושב, זה לכאורה חסרון? מה אריה היה עושה? אין תשובה. לא יודעים. אז זהו, עכשיו יש לנו עוד בעיה כאן עם הישיבה והעמידה. לאלה שמתוודים בין התקיעות, כן? אלה שעושים וידוי בין התקיעות, אסור, חייבים לעמוד, אסור לעשות וידוי בישיבה. דין הדגמרה, בדיבור. לאלה שמתוודים בדיבור, שכך צריך להיות. כן? לפי רבנו הרי צריך להתוודות בפה. וכולם פוסקים ככה, חוץ מאבי עומר שהוא יחיד בזה, כולם פוסקים צריך להתוודות בפה. ובלי להשמיע לאוזנו, איך אתה מתוודא בישיבה? הרי בגמרא במסכת יומא דף פ"ו מפורש שווידוי צריך להיות בעמידה, ומרן פסק את זה בתפרש זין, וגם בהלכות בקוף למד א', פעמיים בשכן ערוך. אין שבעה. על כוכך תעמוד וזהו. אבל שלא יעמוד בין היושבים, שימצא את עצמו עומד בצד, כאילו ליד הספרייה או משהו, או שיעמוד ליד התיבה, אם הוא יודע, או שכולם יעמדו. אולי באמת, אם ישנים מנהגים, אז שעד הסוף תשנה. לא רק שעמדו בברכה, המנהג המקורי זה לשבת. אתה בא לשנות לעמוד בברכה, אז תשאר גם עומד בתקיעות. מה אתה עושה לי חצי מנהג? זה הבעיה שלנו. כן? דיברנו על זה גם בתשעה באב, ששינו את ההלכות ומניחים תפילין. ואת הקינות עושים אחרי התפילה. אז איך אומרים, אל יחליף כיומם ולילה עם תפילין ובאמצע התפילה?
שכחו להוציא את זה גם כן, מה שאור לציון מאיר. אתה משנה מנהגים ולא תופס שצריך לשנות את הכל. יפה. היית שמה? מעניין. אין בעיה. מאבד את הטעם והריח. ככה זה לא. כשמוצאים ספר תורה, זה לא. מה? בסדר, זה אפשרות, אבל זה, בקיצור, זה קצת תסבוכות שיש בזה. בסדר. אז גם פה, בנושא הזה של העמידה בתקיעות, יש לנו בעיה עם זה. אני אצלי בבית הכנסת, הנהגתי אותם, אמרתי להם, תעמדו וזהו. מה יש לעמוד בתקיעות? כמה דקות זה? מה מפריע לך? תעמוד קצת, לא קורה כלום. זה בסדר. ואז נרוויח את כל הכיוונים. בסדר? עכשיו, בנוגע לסדר התקיעות, יש לנו שאלה כאן על העניין של השברים והתרועה. צריך שיהיה בנשימה אחת או שתי נשימות. מה מרן אומר לנו? מרן אומר לנו שתקיעות של יושב הראשונות, לעשות אותן בנשימה אחת. התקיעות של מעומד, לעשות אותן בשתי נשימות. נכון? אבל כותב אשר אבא מבוטאץ' כל זה בזמן שמרן היה לו רק 60 תקיעות או 70. לדידן שיש לנו 90 ו-100, אז יש לך אפשרות לעשות תקיעות מעומד בנשימה אחת, ושתי נשימות גם כן. תקיעות דלך שתעשה אותם נשימה אחת. תקיעות מעומד תעשה אותם בשתי נשימות. וככה כתבו בפשטות במשנה ברורה איש מצליח. רוב החזנים לא יודעים את זה ועושים, אומרך כתוב שכון ארוך, רק תקיעות מיושב נשימה אחת. וזה לא נכון, אלא צריך שיהיה גם תקיעות מעומד שיהיה נשימה אחת. מה הכוונה נשימה אחת? השברים והתרועה בלבד, כן? לא התקיעה. שברים והתרועה, נשימה אחת. לא, אתה צריך להגיד לתוקע. מה? תגיד לו דברים של טעם, תגיד לו מה כתוב. זה... הוא שיתחיל להבין עניין. לפחות שישאל. מה הם עושים? בשתי נשימות, יפה. נכון. ספרדי לא יצא נשימים ולא יצא תימנים. כי הם עושים שתי נשימות. גם זה שתי נשימות. אז להרוויח את העניין של נשימות, אז עדיף להתפלל אצל ספרדים. טוב. שתוקעים אחרי התפילה או לאישה, אז צריך שזה יהיה מעומד ובנשימה אחת. את השברים והתורה בנשימה אחת, שזה החומרה. כן? זה החומרה בדבר הזה. עכשיו יש לנו שאלה גדולה, מה זה נקרא נשימה אחת ושתי נשימות? במה ההגדרה בזה? אז יש לנו את המשנה ברורה שאומר, אחד, זה לא הפירוש שמחברים את זה טו-טו-טו-טו-טו, לא, אלא יש הפסק פחות כדי מקדי נשימה. יש הפסק פחות מקדי נשימה. חזון איש קצת חולק עליו, ואומר לא, צריך לחבר. נשימה אחת פירושו לחבר בבת אחת, טו-טו-טו-טו, לחבר. למעשה, גם החזון איש לדעת רוב הדעות לא נעה ככה. וכמו שאומר הרב גרנמן, וגם רב חודשני של הרב, מי זה? קרליץ. הם אומרים כולם שהחזון איש נהג, ועד היום גם ככה נוהגים בכל אל חזון איש, שעושים הפסקה פחות מגדי נשימה. לא מחברים את זה. רק הסטייפלר ובנו רב חיים קניבסקי, שיהיה בריא, רק הם אוחזים בדעת החזון איש שצריך לחבר את זה. כולם בדעת החזון איש חולקים ואומרים שגם החזון איש נהג לא לחבר. אז עכשיו, יש לנו כן, הרב, איך קוראים לו? יצחק ברכה, בברכת יצחק. וכמו יש לנו גם כן הרב רצבי. הם כתבו תשובה נגד הסבר של החזון איש, שלא ייתכן לחבר. זה הכוונה שיש הפסק בידי נשימה, ולא לחבר את זה. וכל זה להפוק מילקות יוסף באחרונה, בתשפ"א, הוא כותב לנו, ממה שחזון לא ודיה סתם ולא פירש, משמע שצריך לחבר את זה כדבר החזון איש. אפילו החזון איש, זה ספק גדול אם יש דעה כזאת. הרב אלישיב נשאל על ידי תלמידי פונוביץ', האם אפשר שאת השלושים השניים, כן, אצל אשכנזים אין מהקולות, יש 60, הם עושים, הם לא תוקים בלהש. האם התקיעות של החזרה אפשר לעשות כמו חזון איש? הוא אמר להם לא. אמר להם רק את התקיעות של תתקבל, תעשו כמו חזון איש. עד כדי כך. לא פוסקים את החזון איש הזה בכלל. אז ממתי אנחנו הספרדים לחשוב על זה בכלל, לכיוון הזה, לעשות כמו החזון איש,
ברגע שאפילו חזון איש עצמו לרוב הדעות לא נהג ככה. לא בא בחשבון להגיד את זה, וזה לא דקדוקים מחזון עובדיה, למה לא פירק את זה? לא שואלים שאלות כאלה. כן, הפסקה פשוטה, שעושים הפסקה, פחות מגדי נשימה. אבל בתוך הנשימה, לא נושמים בפחות מגדי נשימה. זה עושה את זה בנשימה, אבל הוא מפסיק פחות מגדי נשימה. לא מחברים את השברים ביחד. עוצרים קצת, כן. עוצרים קצת פחות מגדי נשימה. משהו. יש לו מלא אוויר. מה? נכון, בדרך כלל, החזנים אוהבים לעשות את זה בנשימה אחת. יותר קל להם. הם בשוונג, הם בשוונג, וגם השפה לא מתנפחת. כשהוא כל פעם מפסיק, זה גורם לשפה להתנפח, זה קצת עושה לו בעיות. הם מעדיפים להיות בשוונג להרביץ את זה. חסרון גדול בתוקפים, שהם לא עושים הפסקה בין התשרת לתשרת בשביל הוידוי. לא נדבר על אלה שמתוודים בפה, אלא אלה אפילו שלא, כמו סבא, אבל הוא אומר שצריך להתוודות במחשבה. והם מחברים את זה, זהו, הוא התחיל לתקוע זה לא בסדר. צריך להפסקה בוידוי. אין בעיה, יש מקומות שעושים, אבל יש הרבה מקומות שעושים. דור החדש הפסיקו לעשות. ביחתי שהכל? בסדר? עכשיו, בנוגע לצורה של התש, של התקיעות. יש ריטב"א שאומר שאסור לסיים את התקיעה בזנר. תו, למה אומר עשית שבר? סבא מקל בזה. ואומר שלא נורא. אז לך, בתפארת יוסף יצא נגדו ולא מראה אותו, ואומר לו, אם אתה אומר שלא, אז איך אתה אומר שכן? מה שתגיד שכן? ככה המנהג. זה נכון שככה המנהג. יש לנו בתקיעות שסייר אותם רב סעדיה גאון. יש לו סידור שהוא מתאר את התקיעות. הוא מתאר כל תקיעה בסוף עם זנב. כל התקיעות מסתיימים בסוף בטור. כל התקיעות. אבל בטעם, שלא יהיה לזה שיעור של שבר. זאת אומרת, זהו. ולא עושים, לא שיעור גדול של שבר. אין לזה שיעור של שבר. לכן זה בסדר. אתה עושה את השבירה הזאת, שיש איזה שיעור של שבר, אז זה פוסק אולי. וזה למה? כמה זה שיעור של שבר? שלוש כוחות. שלוש כוחות. טו טו טו. זה מאוד קצר. אנחנו מאוד קשה לנו, ולכן אנחנו עושים, לא, אני רגע נבוא אליך. לכל שינוי, אנחנו קשה לנו לעשות את זה, אנחנו מעדיפים לא לעשות שבר, ולעבור על הרס"ג, מאשר לעשות שבר שהוא ספק אמיתי. כי צריך לעשות שבר פחות משלוש כוחות. זה מאוד קשה. תו, ממש, על הגבול של השלוש כוחות אתה. לכן אנחנו אומרים, אל תעשה. מי שמומחה, אני שמעתי ממומחים שיודעים לתקוע טוב, הם יודעים לעשות שבירה קטנה בסוף. ממש שבירה קטנה. אבל אנחנו לא יודעים, שבה אל תעשה עדיף. שבה אל תעשה עדיף, לא לסיים בשבר. בסדר? רגע. אבל בתרועה, סבא צועק על זה תמיד. מה זה תרועה שלנו? טו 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 טו, נכון? ובסוף אם תסיים, טו, עשית שבר וזה פוסל, כן? עכשיו, למה סבא בתקיעה אמר שאפשר לסיים עם שבר? ולמה בתרועה אמר לי שאי אפשר לסיים עם שבר? להבין אותו, ההסבר הוא ככה. הריטב"א אומר לי שהאורך של הכל זה מה שקובע. זאת אומרת, אם אני עושה שבר בלי מנגינה. טו, טו, טו. ככה עשיתי שברים, יצאתי. כי זה קול קצר. ברגע שיש קול קצר, פחות מתשע טרומטין, זה נקרא שבר. לא, אז תעשה קצת יותר. לא, זה כבר... רש"י זה פחות מזה. כן, רש"י זה שתי כוחות ולא שלוש כוחות. ממש קצר. ראיתי הרבה אנשים עושים תקיעות של רש"י אחרי התפילה, זה לא קשר לרש"י. תקיעות של רש"י זה ממש קצר, טו טו טו, זה ממש כזה, ממש קצר. אבל בזה שאני עושה תקיעה, בואו נדבר הלכה למעשה, שזה פחות מתשע כוחות, זה שבר. אני לא עשיתי מנגינה בסוף, לא עשיתי טו, לא משנה המנגינה.
בזה שאתה עשית שבר קטן, תקיעה קטנה, זה נקרא כבר תקיעה. אכן, סבא אומר ככה, בזה שאני עושה תקיעה ארוכה, ובסוף סיימתי בסוף בשבר, לא קרה כלום, כי זה תקיעה ארוכה, מה, אז מה אם ניגנתי בסוף, תראו, אז מה? אבל בנוגע לתרועה, שזה תקיעות קטנות, טו, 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 ובסוף עשית טו, הנה עשית שבר, לכן סבא אומר שזה פסול. זה להסביר את סבא. אבל האמת היא קצת אחרת. ההבנה ברידבה היא כזאת כנראה. הרידבה אומר לי שלא לשבור בסוף התקיעה. למה? מה התכוון הרידבה? צריך לומר ברידבה שהכוונה ככה. זה ודאי שאם לא עשיתי שום ניגון לתרועה, לשברים זה שבר. אם זה קול קצר, זה שבר. אבל ברגע שאני עושה ניגון, זה גם שבר. אז שאני עושה תקיעה ארוכה, ובסוף סיימתי, זה גם שבר, וזה חסרון. אז בואו, אנחנו להלכה נתפוס את שתי החומות לשתי הקצוות. וגם בתקיעה לא נעשה זנב, וגם בתרועה לא נעשה זנב. נסיים, גם בתקיעה, זהו, לא יותר מזה. מה? כן, תלוי איך זה נראה, לא נורא, הרבה פעמים הכל נשמע בצרידות כזאת, וככה זה בסדר, לא נורא. זה קול ישר, רק אתה קיבלת בו גוונים. נכון, אז מה? לא נורא כל כך. כל עוד שזה בסוף לא עושה, זה לא, צריך לשמוע את זה, אבל... שיש עניין? זה כתוב בשלם, מה פירוש? משנה ברורה פוסק את זה. שצריך לחפש תוקע שיש בו כוונות. מחפשים תוקע עם הכוונות, ומשנה ברורה פוסק את זה. טוב, עכשיו... אז זהו, אז סיכמנו שלא כדאי לשבור, וזה הכי טוב, וכך אתה מביח את כל הדעות, לכולם אתה מסודר. בנוגע לתרועה, יש לנו בעיה בכלל איך עושים תרועה. המנהג המקורי זה לעשות תרועה, בצורה כזאת, ככה. אחר כך הבבלים השתבשו והתחילו לעשות לו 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 לו, ואנחנו משובשים לגמרי שעושים טו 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 טו. לכולנו הטו טו טו זה שיבוש. ככה שמעתי מסבא שאמר שהוא היה צעיר, הוא היה נוהג לעשות כמו הבבלים לו לו לו. ראה שמרחוק לא שומעים את זה, שינה את זה לטו טו טו. אבל לא שזה המנהג המקורי. המנהג היותר נכון זה גם לא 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 לא. הנכון זה הוא הוא הוא, גנוחי גנוחי ילו ליליל. איך מייללים? מייללים, איך מייללים? זה גניחות מהלב. הוא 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 הוא. ככה צריך להיות. כאן החשש שהוא יעשה בסוף הוא, בסוף הוא חזק מאוד. שעושים הוא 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 הוא, וזה קשה לסיים רגיל. יש תימנים מומחים שיודעים לעשות את זה. ולעשות שברים ותרועה עם כזה תרועה זה מאוד קשה. זה באמת מוציא את כל הכוח, את כל הנשימה, בסדר? אבל אם אדם מתאמן, אם אדם מתאמן, שידע שהתרועה הזאת של ההוא, זה האמת לאמיתו. יש לנו במגדול עוז, שהוא התלמיד של הרשב"א שעלה לארץ ישראל, והוא כותב, ואין תות ביניהם, אין שום תות, אין דבר כזה, זה שיבוש התות, אלא צריך להגיד הוא. יש כאלה, זה לא. מה? לא. אם יש כאלה תימנים, יודעים לא לעשות את זה. לא. זה לא זה. הוא-הוא-הוא זה הוא-הוא-הוא. זה נשמע חזק מאוד וטוב מאוד. זה ממש נשמע טוב. הוא-הוא-הוא-הוא-הוא-הוא-הוא-הוא. תשאל לאנשים שמתאמנים בשופר, יעשו לך את זה. לא סיפור. איך אני עושה? ככה. כמו שאתה עושה תקיעה, זה כמו תקיעה, אבל אתה שובר את התקיעה, אתה עושה, מה אני חושב תקיעה? אז אתה עושה, לא עם הלשון אתה שובר אותו עם הלשון, לא עם ה... כן, ככה. לא, זה הנשימה יורדת, ולכן כתוב באריזל שפני התוקע נאדמים, הוא נהיה אדום, ויש בזה סוד. שמה לא יצאת כל כך מהר. יש לו את בתקיעות שפני התוקע נאדמים, שיהיה אדום מהמת התקיעות. כן. עכשיו בנוגע לאורך התקיעות, נכון שנכנס לנו 9 תרומיתין בשנייה,
תשע טרומטין נכנס בשנייה, ובמקרה הגרוע ביותר שנייה ורבע. אבל זה כנראה למעשה לא נכון. למה? כי באוזן הרגילה לא שומעים את זה. את התגלית הזאת שבמחשב ספרו ונכנס, במחשב רואים שנכנס תשע בשנייה, כבר אור לציון מביא את זה, והיום כמעט כולם מקילים בזה. אבל בא הרב מזוז ופורך את זה בצורה מדהימה. אומר, כבר ספר הברית כבר כתב את זה, שתשע טרומטין נכנס בשנייה, הוא כבר קלט את זה. אומר, וזה לא יכול להיות בהלכה. למה? כי תחשוב רגע, לפי שיטת הרמב״ם. הרמב״ם אומר, זה לא הלכה, אבל זה שיטה. הרמב״ם אומר שתרועה זה חצי תקיעה. כמה זה תקיעה? תשע טרומטין. כמה זה חצי תקיעה? ארבע וחצי. אם תאמר שתשע בשנייה, על מי אתה צוחק כשאתה אומר לי ארבע וחצי? איך אתה יכול להבדיל בין ארבע לחמש? בתוך החצי שנייה שלך, זה חצי שנייה, מקום שנייה, חצי שנייה. דיברת למלאכי השרת על החצי הזה? משמע שזה כפשוטו מה שנשמע לאוזן האדם, ולא מה שמשערים באופן אחר. יש עוד ראיה, וזה גם התקיעות של רש"י. התקיעות של רש"י גם כן, אם תאמר שתשע נכנס בשנייה, תחשוב טוב. אם תשע נכנס בשנייה, תקיעה של רש"י זה שליש שנייה, שלוש כוחות. ובשבר צריך שיהיה שתי כוחות. זאת אומרת, פחות משליש שנייה. ממש, זה ממש גבולי, זה ממש קשה לשחק עם זה. מה זה? זה כלום. קצת עשיתי טו, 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 אתה לא יודע מה להגיד, שתי שנייה, שתי שליש שנייה ופחות משליש שנייה, שתי כוחות ולא שכוחות. זה לא ככה עובד. אם נאמר שזה לוקח תשע טרומטין שתי שניות, או שתי שניות ורבע, יש שם מה לשחק, יש שם מה לדבר, יש בשר. אבל ברגע שאתה מדבר איתי פה שהכל נכנס בשנייה, אתה רואה מהדיונים בפרסקים שזה לא נכון, לא נשמע שזה ככה, אלא הולכים על השמיעה באוזן הגשמית. וסבא ככה נהג להאריך בתקיעה של התשרת מאוד הרבה, כמה שיכול. הוא היה מאוד מעריך בזה. עכשיו כמה זה השיעור? לפי הרב מזוז הוא היה מחמיר שש שניות, הוא מחמיר גדול, אף אחד לא מקבל את זה. איך שהרב מזוז אומר, הבן שלו, האבא שלי, השניות של השעון שלו היו קופצים לאט, ככה הוא אמר. אבל המקובל הוא ארבע וחצי שניות. ארבע וחצי שניות לפחות לתקיעה של התשרת. בסדר? זה כדאי להחמיר. ארבע וחצי שניות לתשרת לפחות. מה? שתי שניות, יש רגע, יש תשע ושמונה עשרה. בתשע אנחנו מגיעים לשמונה עשרה, פי שתיים, נכון? התקיעה של תשעת זה שמונה עשרה. אם השתיים ורבע זה התשע, אז ארבע וחצי זה השמונה עשרה. אבל אם תאמר לי שבשתי שניות נכנס, שתי שניות נכנס תשע, אז יצא ארבע. כדאי להחמיר את הארבע וחצי. בסדר, מי שעושה ארבע לא משתבש. אבל לא לקל בזה ולומר שהיום הכל נכנס, לא כדאי להקל בזה. אלא לחזור למנהג הראשון, הרב זליחה בתפארת יוסף עשה בזה הרבה חומר, הרב אור לציון עשה בזה סיפור, הרב אליהו אומר חמש שניות, הוא אסף את כל הדעות בזה הרב זליחה, ואז פתאום יוצא אור לציון, אמרו לך לא, המחשב שינה את הכל. כאילו אמרו לרב אור לציון באחרונה את זה, אז הכל השתנה. אבל בעבר תמיד הוא היה עושה את השיעורים ואומר שצריך שזה יהיה ארבע וחצי שניות. רבי חנניה בן הקשה אומר,